בידוע לי היטב, כמעט התעומק, כמעט כלי ראשון, שהרבי המנוח, הרבי האחרון, הקפיד בכל כוחו, ככל שהוא היה יכול, אני לא סתם אומר את זה ככה, כי פעם הייתה נפילה לחב"ד, פלטה כזו לחב"ד ישראל. נכון, נכון, נכון. מה אני הולך לשאול אותך? את פה אומרת למה את מתערבת בפוליטיקה, אם הרבי אמר לא להתערב בפוליטיקה? אז בוא נתחיל עם זה שהוא אמר לא להתערב. נתחיל, נשים את זה על שולחן, לא כל מי שצופה בנו יודע את זה. פעם אחת הייתה נפילה, נדמה לי חבר כנסת מזרחי, נכון, היה שם הסיפור לא כל כך פשוט, עם הבחירות הראשון של ביבי, אני זוכר את זה יותר. נכון. ואיפה את בתוך כל המשחק הזה, הפוליטי? אז לא הרבה יודעים שאני הכי לא חיה פוליטית בעולם. אני באמת באמת לא מספיק יודעת כשמדברים על ועדות ועל זה, אני לא שם. לא? לא. עכשיו, למה חושבים שאני כן? קודם כל, כי כשאני יושבת בסרטונים ומדברת ברכב, אני מדברת ממקום שגם עושה ברור קצת לפני לדעת על מה אני הולכת לדבר, כי הדבר היחיד שמנחה אותי כשאני באה לדבר הוא הרבי מלובביץ', ואני יודעת שיש נושאים שבהם נדרש גאון יעקב, נדרש מאיתנו תוקף, שעצם הדיבור על החזרת שטחים מסכן מיליוני יהודים. יש כמה דברים שהרבי מלובביץ' אמר שהם כמו איזשהו קו מנחה, וכשאני רואה שהדברים הם כל כך לא שם, ו... אז אני אומרת, מישהו צריך להגיד אותם, אבל זה אף פעם לא ממקום פוליטי. אני לא בן אדם פוליטי, זה הכי מצחיק בעולם, אבל זו האמת. והראיה שכמה פעמים כבר הציעו לי מקום ריאלי בכמה מפלגות, ובכל פעם צירפתי בדיוק מהמקום הזה. למה? כי אני מרגישה שההשפעה שלי, אף על פי שאני דעתנית ואני... כאילו אומרים, הרבי אמר לא להתערב בפוליטיקה, כי כשאתה ימין, אתה מיד שורף את כל השמאל, או אם אתה שמאל, אתה מיד שורף את כל הימין. תשמור על איזשהו קו מנחה כדי שתאסוף כמה שיותר סביבך. ואולי היו לו סיבות עמוקות יותר? מן הסתם. כי אני כן אומרת מה דעתי הפוליטית. אני בהיכרותי את הרבי, במחות, לא אישית, אני חושב שהעניין של לא להתערב בפוליטיקה, הוא היה הרבה יותר מרחיק לכת מאשר אם תהיה פה או לא תהיה פה. אני גם מסכימה איתך. אוקיי, אז בוא נמשיך הלאה. ואני אגיד לך יותר מזה, עכשיו באמת כשאני רואה את המצב, אני פתאום קולטת שאני לא בטוחה שהייתה לי יכולת להשפיע מבפנים. יש איזה חוסר אונים מאוד גדול בכל המערכת הפוליטית נכון להיום, וההבנה שהיכולת להשפיע מבחוץ היא לפעמים יותר חזקה ולפחות שלי. בוא נבדוק את זה, מה זה להשפיע? את חוזרת את זה כמה פעמים, הייתי יכולה, לא הייתי יכולה להשפיע, מה זה להשפיע? מבחינתי, השליחות רק שלי... רק אני מדבר איתך, לא... בדיוק. היא. השליחות שלי, אני חושבת, היא קודם כל, אתה יודע, הייתי צריכה להפוך, ישבתי עם איזושהי יועצת עסקית, ואמרה לי שאני צריכה להפוך לסלוגן את העניין שלי בחיים. והגענו למשפט, תמצאנו את המשפט, להאיר את היופי והעוצמה שבלהיות יהודי לכל יהודי. זאת אומרת, אני חושבת שבאיזשהו מקום, כל הארסנל של התכונות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אמורים באיזשהו אופן לשרת את הנקודה הזאת, ככה אני מרגישה. זאת אומרת שיהדות היא יודעת להיות עוצמתית ויפה. אני לא דתייה מחמד, אני אומרת לפעמים דברים שיורים לי ברגליים, לא כיף לי להגיד אותם. למשל? בוא נגיד שכל סוגיית הלהט"ב סגרה לי הרבה מאוד דלתות, מכיוון שהבאתי דעה נחרצת בעניין הזה. נושאים כמו... באמת כאילו תוקף יהודי, זאת אומרת שבת, כשרות. אני מאלה שאומרים מדינת ישראל היא מדינה יהודית, אנחנו צריכים לתעדף ערכים יהודיים, צריכים לתת להם מקום של כבוד. הרי כל הטענה הייתה שאמרנו בית יעקב לכו ונלכה כשבאנו לארץ ואת צמד המילים באור השם השמטנו מהאירוע. והחלטנו להיות כוחי ועוצם ידי ומדינת ישראל, צי תפארתה ועוצמתה והיותה, ושכחנו שיש מי שהביא אותנו לפה ושבאנו לפה אחרי שמד וגלויות כדי לחיות פה כמו יהודים. ופתאום מתחילה רדיפת יהודים ושנאת יהדות כמו בימים הכי חשוכים שלנו במקומות נידחים. אז מבחינתי זו לא בושה להגיד שאנחנו רוצים לחיות כאן במדינת ישראל כשאנחנו מתעדפים ערכים יהודיים, נותנים להם מקום של כבוד למוסדות כמו הרבנות. אני לא מדברת איתך כרגע על רבנים ולא מדברת איתך כרגע על פוליטיקאים ועסקנים חרדיים, כי גם להם יש לי ביקור. אני מדברת על היהדות כיהדות. זה שיש לנו תינופת ולכלוך וגם החרדוסים צריכים לחזור בתשובה, על זה אני מסכימה. אבל זה שהיהדות יש בה כל כך הרבה יופי וכל כך הרבה חן וכל כך הרבה תוקף, ויש לה כל כך הרבה מה להגיד על כל דבר בחיים האלה, ושאנחנו יושבים על מחצב של עושר כזה,
ולא נותנים לו מקום, לא במערכות החינוך שלנו, ולא במערכות התרבות שלנו, ולא נותנים את המקום הראוי לדבר הזה שאמור בעצם להיות הדגל שלנו. אני חושבת שאולי יותר מהכל המשבר שאנחנו חווים עכשיו עם הרפורמה וכולי, הוא בעצם ההזנחה הזאת. אם היו נותנים לך ללמד בבית ספר, תיכון, את יודעת מה, תיכון חדש, באליאנס, ליד הבית שלך לשעבר. בדודה שלי למדה שם. מה היא עשתה? היא למדה שם, אני למדתי באלומות ממול, בבית ספר היסודי. אני לימדתי בתיכון חדש, לא, בתיכון חדש בתל אביב. תלמוד לימדתי שם, לא חשוב. תשמעי, אם היו נותנים לך ללמד, בגלגולך הדתי, כי זה רוב חייך בעצם, אני קיוויתי שבגיל 25 נהיה דתית, אז אני יכול להשוות. נכון. אבל מי אז, בקיצור, אין מה להשוות. אני כל יום חוזרת בתשובה, תאמין לי. טוב, זה סלוגן. לא, זה לא. זה לא. זה באמת כן. בואי נבדוק, את רוצה באמת שנבדוק את זה? בוא תבדוק את זה. בבקשה, אני רוצה לשאול אותך, את כל יום חוזרת בתשובה? כן. עומדת בפנייך האופציה לא לחזור בתשובה? התשובה היא לא, כי את הרי אדם דתי. ואני עכשיו פונה לתוך, תשמעי, אני אגיד לך משהו ולא נכנס לעומק. אם היינו עכשיו בשיעור, ממש, הייתי לוקח אותך למיטה לרבה, אני מפתיע אותך עכשיו, אני יודע, ושם הייתי מראה לך מה הוא אומר על, מה הוא אומר על האופציות של לחתו, כדי שלחוות את החוויה של חזרה. אבל מה נראה לך, שדוסים לא חוטאים? אבל אני לא רוצה, לא, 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 לא נראה לי, אל תשכחי שאני קצת מכיר. נו. לא זו הנקודה. הנקודה, אם את היית חילונית, אני בורח עכשיו. טוב. אם את היית, מה שאת היום, מלמדת בתיכון חילוני, אומרי לך, בואי תלמדי. מה את מלמדת? לא. מה את מלמדת, אם היו משאירים לך, היית אומרת, אני רוצה ללמד את כתבי רבי מנחם מנדל שניאורסון. זה ברור לי לגמרי. טניה, הייתי מלמדת טניה. אוקיי, אני הייתי מלמד את כתבי רבי מנחם מנדל שניאורסון. לא חשוב סתם, בואי נעזוב את זה. אוקיי. אבל לא, נניח שאת יודעת מספיק מקרא בשביל ללמד מקרא. תלמוד, לא יודע מה, את יודעת מה, פיזיקה, היסטוריה. לא, לא, לא יהדות. אבל היו מתנים איתך בתנאי אחד, שאת לא מבלבדת להם את המוח על שום דבר שמחוץ למקצוע, שאת לא מחנכת אותם להיות דתיים. לא מיסיון. ולא לעזור בתשובה. אני לא רציתי לקרוא לזה מיסיון, כי אפשר גם בלי מיסיון בדור, בכל זאת אני רוצה אישיותי משפיע. משהו כזה. היית עושה את זה? וואו, לשאול לך בניק דבר כזה זה קשה. אתה יודע, נכון, חזרתי עכשיו... נכון, מה את היית עושה? חזרתי עכשיו מלוס אנג'לס, והפגישו אותנו כעיתונאים עם, רצינו להכיר את התפוצות בארצות הברית, והפגישו אותנו עם רב רפורמי, רב קונסרבטיבי ורב אורתודוקסי. וכל השלושה רבנים ישבו שם ואמרו, אבל מי שעושה את העבודה הכי טובה פה בארצות הברית זה חב"ד. אז ניגשתי אחר כך למארגני המפגש הזה ואמרתי להם, למה לא הבאתם לפה רב חב"דניק? אז אמרו לי, תשמעי, אנחנו הבאנו אותם כמה פעמים, והם ישר מנסים להחזיר בתשובת העיתונאים של הקבוצה. אני לא מאמין בזה. לא יכולים. מהיכרות עמוקה את חב"ד, או את חב"ד ארצות הברית, שהיא שונה לגמרי מחב"ד בארץ, את בטח יודעת את זה. כן, נכון. הם לא עושים את זה שם. אבל תשמע, החב"ד זה מיסיון נקודה, אני לא יכולה להתכחש לעניין הזה. אני כופר בזה. אז הנה, אנחנו לא מסכימים. כאדם שקרוב מאוד לעולמה של חב"ד, אני קורא... לא, אני זאת אומרת, אכפת להם יהודי, אכפת להם. בין, גם לי אכפת מהיהודים. נקודת החיבור הראשונה ביני לבין חב"ד, זה... האכפתיות. שכששניתי עדיין את חב"ד ותאבתי אותה תאוב עמוק, לא חשוב מה הרקע לזה, על דבר אחד תמיד אמרתי, יש לי מכנה משותף אחד איתם, גם אני מנסה כמיטב אי יכולתי, והם כמיטב יכולתם, להילחם בהיפסדות של העם היהודי, בהתבוללות, ואמרתי, רגע, זהו. ועדיין אני לא רואה בהם מיסיון. כן, אתה יודע, השתמשתי במילה מיסיון, בוא, כאילו... בואי, בואי, אני רוצה לחדד את זה. החברות השני, אנחנו עומדים כבר 8 שנים אחד, והרבה. אפילו פעם אחת לא ניסה להתנפל עליי, טוב אלא זה אחרי כל מה שאנחנו תכלס. לומדים. למה אתה לא שומר שבת, תורה, מצוות וכל היתר בזה? ואני שונאת בו כל פעם מחדש, שאני מוצא טקסט, אני אומר, תגיד לי, למה אתה לא תוקף אותי? לזר, תעזוב אותי, כאלה. אז טוב, אתה יכול להגיד לי, הוא יודע שאתה לא שדה צייד עבורו. אבל אני תפצר לך עוד סיטואציה. אבל תגיבי לזה. אני טוען, חב"ד, אינה מיסיון. היחס החבדי ליהודי העולם באשר הם והמאבק של חב"ד במהותה על הפינקת הליד למור הנקודה היהודית, תורה שלמה שלא נחיל בה עכשיו, והרצון של חב"ד לשמור על קיומו של היהודי באשר הוא יהודי, היא הציר המרכזי והיא משנית, ומשנית לה לגמרי זה רצון שתשמור מצוות. אני לא מכיר יהודי דתי אחד שלא רוצה שכולם ישמרו מצוות, ולא יותר מזה.
אני חושבת שהנחת היסוד של חבדי, האור שבמחזירו למוטב, אנחנו נתעסק בלהדליק את האור, והוא כבר יפעל את פעולתו. זה הבדל אדיר בין זה לבין מיסיון. מיסיון רוצה לצוד את נפשך, זה מהותו של מיסיון. כן, אבל תחשוב שכשבן אדם מוכן לוותר על הרצון שלו לרתום אותך לעשיית המצוות, כדי לרתום אותך לעשיית המצוות, זה בסוף כאילו הגדול מכולם. ואולי הוא לא רוצה לרתום אותך כי זה תפקידו בעולם. אז אנחנו חולקים על זה. אני חושבת תראי, הרבי רצה שכל יהודי יתחבר ליהדותו נקודה. אתה לא צריך לדעת ד' בשביל לעשות א', אבל א' תעשה אם אתה יכול. תורת א' שלו הייתה קצת שונה. אני מצטער. אני הפעם מוכרח... יאללה, נו, אנחנו נהנת. תורת א' שלו הייתה אחרת לגמרי. עכשיו אני אפתיע אותך מאוד מאוד. הוא לא אמר, כל מי שיודע לעשות א', שיעשה א'. יכול להיות שזה משהו, מבחינתו כמובן היה בסדר גמור. כל מי שיודע... הוא לא יודע א' עטב, אבל הוא יודע א' שילמד א', זה מה שאלה. זו תורה אחרת לגמרי ממה שאת הצגת. אוקיי, אז אתה מדקדק איתי, אתה מדקדק איתי, כי הקלה כבחמורה. כן. כי התכוונתי למה שאתה אומר. התכוונת. כן. טוב. אנחנו, אני חושבת שאנחנו בסוף מסכימים. אפשר ללבן זאת, לא נגמור את הליבון עכשיו. אני רק רוצה להגיד לך שתורת א' בעיניי, מעבר לעובדה שזו תורה של הרבי ותורה חבדית, התחילו את זה כבר לפניו, אבל הוא פיתח את זה עוד, אני חושב שזו תורה פנטסטית, שכל אדם נמצא במהלכי חייו אלה ואחרים בפוזיציה מלמדת. הורה, שכן, אב, ילד, נוהג בכביש, לא חשוב מה. שליח. נכון שזה מצא חן בעינייך תורת השליחות הזאת? בהחלט. אוקיי, בסדר. מאוד.